מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן בוקר טוב בוקר אור, מה קורה? וואי, זה שפע של בקטר. זמן יש לך היום. לא מבין למה אי אפשר לא לעשות את הפינה מקטר. למה? היא חלק מהתוכנית או לא? מה אמרת, בוא? יאללה, אני בא. כל בסדר? מה שומך? MG, אני בסדר גמור. ל-MG הרכבים יש קמפיין חדש לרכבי ה-SUV שלהם. שהקונספט הוא שם את כל ה-V ב-SUV. ואז יש בפרסומת רשימת סופרלטיבים על הרכב, כשאחרי כל סופרלטיב בעצם הקריין מסמן V במקום של ה-SUV. כאילו כתוב SU וכאילו מנוע חשמלי, כן, בדיוק, אז זה צ'ק, מנוע חשמלי לנסיעה חסכונית בעיר, V, הסעה היברידית מתענת לטווחים ארוכים, V, יש כל מיני כאלה. וזה מחזק את זה שזה רכב SUV, ובסוף אומר קריין, וכל זה רק ב-172,222 שקלים. שפה זה קצת חבל, כי אחרי ארבעה סופרלטיבים שמסמנים V, חבל שהוא לא המשיך עם ה... כמו למשל, וגם על המחיר אתם יכולים לסמן V. 172,000 שקלים, V. אתה אומר בעיניים, כאילו גרפית? כן, לכו עם הקונספט עד הסוף, כי הם V, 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 כל ה-V, V, V, ואז בסוף הוא אומר, וכל זה רק ב-172,222 שקלים. חבל שלא... עם ה-V... אבל כאילו על המחיר הכדאי לסמן V, כי אתה מסמן V על תכונה. כן, בסדר, אז מה, אפשר היה, כאילו... כן, עדיין. אפשר להיות נודני קצת? כן, בבקשה, בטח. אני גם כששמעתי את זה, לא ראיתי את זה, שמעתי את זה, אתה שם את כל ה-V ב-SUV, לא ראיתי שיש V עם כאילו על מעלותיו הנפלאות של הרכב. SUV, ה-V בראשי התיבות זה ויקל, זה פשוט רכב. אז כאילו להגיד שם את כל ה-V ב-SUV, זה להגיד זה אוטו שהוא ממש אוטו. כן, אבל אנשים, אני לא חושב שהרבה אנשים יודעים את זה, ואם יש לך את הגרפיקה של הצ'ק, צ'ק, צ'ק, אני עובד. זה עובד כבי. גם בעברית אתה אומר, עשיתי V, כאילו, על דברים. נכון. היו לי דברים לעשות, עשיתי V על הכל. כן, צ'קליסט. שזה עילג מאוד כשחושבים על זה, אבל זה שגור. כן, זה ביטוי, כן. כן. לפני משהו כמו 3 שנים פלוס מינוס, דלתה החלה עם הקמפיין שלה שאומר שאפשר לעשות הכל בפיג'מה, אתם זוכרים את זה? עם אליאנה תדהר. כן, אליאנה תדהר. שהיא הייתה לבושה בפיג'מה בזמן שהיא הלכה לבקש סוכר מהשכן, לקחת את הכלב לטיול בסדרה, לעשות פדיקור מניקור, להחליף פנצ'ר ועוד מלא פעולות כאלה, שהקמפיין בעצם אישר, אפשר לעשות הכל בפיג'מה. והנה השבוע על הקמפיין חדש של דלתה שמשיק קולקציה שנקראת מינימי, שזה להגדרתם אותה פיג'מה לכל המשפחה. כלומר, כל המשפחה בתלבושת אחידה לובשת את אותה פיג'מה, רעיון נחמד. מאוד, חמוד. כן. וגם בקמפיין הזה, אליאנה שר השיר שמסביר איפה אפשר שכל המשפחה תלבש את הפיג'מה, רק שלצערי, הפעם היא יותר מצמצמת את האפשרויות. אני אסביר. היא שרה מינימי בבינג' בסלון מדליק. מינימי בקולנוע, בקניון, זה הדביק. מינימי כשאוכלים חביתה נהדר, מינימי כשיושבים במסעדה זה קצת מוזר. זאת אומרת שפתאום אחרי שדלתה השקיעה לא מעט כדי לחנך אותנו שבעצם אפשר לעשות עם פיג'מה הכל ולכת לכל מקום שזה לגיטימי, פתאום בקמפיין הנוכחי... כאילו יש סיטואציות שהן לא לגיטימיות. לא, אבל הם אומרים שזה לא לגיטימי כאילו לבוא כל המשפחה באותה פיג'מה, שזה קצת דביק לבוא כל המשפחה. אבל אם אתם על הקו שאפשר לעשות הכל בפיג'מה, כן, כן, אני מבין מה אתה אומר. זה לא באמת שאנשים ילכו לאסור את כל המשפחה עם הפיג'מה הזאת, אבל למה פתאום אתם מצמצמים את האפשרויות? לא יכולים זה עד הסוף. כן. כי הם לא אנשים מוזרים, בוא, כן, הם לא מעודדים גם את הציבור למוזרות. להגיע עם פיג'מה למקומות. יש הבדל בין לבקש סוכר מהשכן שלך עם פיג'מה, מאשר ללכת למסעדה כל המשפחה עם פיג'מות תואמות. כן. נכון, אז כאילו פתאום הם יהיו רצינים, כאילו, אני מבין מה שאתה אומר, כי באמת הם יגידו, חבר'ה, בואו, אתכם, תראו. טוב, לא יודע, אני מרגיש לי שיכלו להגיד, יאללה, אפשר הכל עם פיג'מה כמו הקונספט שלהם, עד הסוף. בסדר, אנשים יודעים שהם לא באמת ילכו לעשות... איך למסעדה או לכל לא עם פיג'אמה. אבל בסדר, רמי לוי משיק ליין חדש של פיצוחים, שמעתם על זה? לא. יש לו פרסומת משעשעת וקריאטיבית שאפילו אותי הפתיע, אני לא רגיל לדברים כאלה מרמי לוי, ובמסגרתה נשיא איראן, ראיסי,
נואם באום, ובנאום שלו הוא מתנגד בתוקף לתוכנית הגרעין של רמי לוי. הם כבר מבינים פיצוחים, גרעין, איראן, ותוך כדי הנאום, בזמן שהנשיא מזהיר מתוכנית הגרעין של רמי לוי, נכנס העוזר שלו, של הנשיא, עם מגש כזה שעליו יש אריזות של פיצוחים, והוא אומר לנשיא שכבר מאוחר מדי, כי רמי לוי כבר השיק, ואי אפשר לעצור תוכנית הגרעין. המותג הפיצוחים של רמי לוי קוראים לו פיצוחי קליית השקמה, והסלוגן של הפרסומת הוא קולים חכם, זה על משקל קונים חכם. ובאמת זו פרסומת שעשויה מצוין, כי הביאו שחקן שדובר פרסית אמיתית. ולמה אני מתלהב מזה? כי זה לא, כי אתה כפרסי דובר את השפה, לא, יכולת לדעת שהוא דובר אמיתית. נכון, נכון. עוד מעט אביעד יעשה לנו חיקוי, אבל לא. בדרך כלל מה עושים? עושים שחקן שמדבר עברית במבטא פרסי, שהוא גם בדרך כלל גרוע. נכון, נכון, נכון. זה בדרך כלל כאילו עושים משהו פרוקי כזה. כן, יוסף שילוח כזה. ופה הוא ממש מדבר פרסית. אבל למה אתה מתכחש לגאווה הפרסית שלך בכל הסיפור הזה שאתה אומר בדיוק? זה מצוין לי. אני גאה? לא, זה לא בגלל זה מצוין לי. זה מצוין כי זה החלטה לא לקחת שחקן שמדבר עברית עם מבטא פרסי, אלא אשכרה לקחת שחקן שמדבר פרסית ולתרגם את זה. יופי של החדרה של מותג. אגב, יש גם אחלה פאנץ' כשהנשיא טועם מהפיצוחים של רמי לוי, הוא אומר פצצה. זה מילה ששוב, גם פצצה בגלל הפצצה האיראנית, וגם פצצה כי פצצה, ואגב, כן, הוא אומר טוב. פצצה, פצצה. ככה אומרים הפרסים, לפרסים אין צדיק, הנה תלמדו משהו, הפרסים אומרים פצצה, ולא פצצה, הם גם אומרים סלחת בפרסים. סלחת. למרות שיש הרבה שמות משפחה פרסיים שיש בהם צדיק. והפרסים אומרים, נגיד, אומרים את זה עם סמך. נכון. אם זה צדיקיון, אז הם יגידו צדיקיון. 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 טוב, גולן. גולן סדיקיון. חבל אין לך צדיק בשם, חבל. לא, אתה תהיה גולן סדיקיון. מעכשיו. ברמר, שמור על עצמך. כן, וילדו. תודה גולן, ביי, להתראות. אחלה יום, ביי ביי.